מסביב לעולם. אין עוד מלבדו, אז הכל זה כלום. ורוח הגבורה, כשאנחנו עומדים פה למעלה, כשאנחנו צופים מלמעלה על עזה ורואים ששדרות משגשגת, אנחנו יודעים שרוח התורה, רוח הגבורה, שהחשמונאים ניצחו. יש אמונה חזקה מכל הפחד. יש מקור אחד נצחי לגבורה האדירה שלנו, והמקום הזה, המקור הזה, מקור הרוח, מקור הגבורה, מקור העוצמה, זה בית המדרש. נר ראשון, מכובדנו, הרב הראשי לצה"ל, הרב רפי פרץ. אנחנו לא לבד, יש לנו השם אחד. היי אחי, בוא איתי, שים ידך בידי. אל תדאג, אל תפחד, כי ניצד יד ביד. הקדוש ברוך הוא את כולנו אוהב, תראה שמחר ייגמר הגר. יש תקווה. מלחמות נעשות יותר קשות בגלל הדבר הרוחני, בגלל הערך הרוחני, בגלל התודעה שאותה אנחנו מבקשים לבנות. יש תקווה. אנחנו נשארים, כמה אנחנו חיים מבוקר עד לילה, מתוך נאמנות מוחלטת לנר מצווה ותורה אור. כאשר מתתיהו פורץ את הדרך הזאת וצועק מי להשם אליי, הוא מתכוון לכך. ישבתי אחרי שירה ולמדתי פרטי הכלל בקורות קודש, לפי עצה של הרב טאוב. הייתי בנחמה. אנחנו מדליקים דרך המקלט, כך אומר המהר"ל, דברי הגמרא, עד שתכלה הרגל מן השוק. יש עולם שנקרא עולם אזרחי, ויש עולם שנקרא עולם צבאי. לכאן בשדרות העולמות נפגשו. ואתם, בחורי הישיבה, נדלקתם בשדרות אבוקה ענקית. יש תקווה, אם נשאיר כולנו יחד, יש אמונה חזקה מכל הפחד. לא ניפול. פוליטיקה של מדינת ישראל זה בית מדרש, זה לא פוליטיקה, זה מחשבת ישראל. תקווה, אם נשאיר כולנו יחד. אמרתי שישיבת שדרות זה כולה היא כיפת הברזל האמיתית של עם ישראל. לימוד תורה היא כיפת הברזל של עם ישראל. חנוכה שמח, ובעזרת השם ננצח. יש אמונה חזקה מכל הפחד. לא ניפול, לא נרד, כי אנחנו לא לבד. יש לנו השם